המסייר במוזיאון לאמנות יהודית פוסע למעשה בשבילי החיים היהודיים למן לידתו של האדם ועד להסתלקותו לבית עולמים. בפניכם ניצב כיסא של אליהו מן המאה ה-18. המנהג לייחד כיסא לאליהו הנביא מופיע לראשונה בפרקי דרבי אליעזר. עמד אליהו וברח מארץ ישראל ונמלט. נגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, מה לך פה אליהו? אמר לו, קנו קינאתי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לעולם אתה מקנא, חייך שאין ישראל עושים ברית מילה עד שאתה רואה בעיניך. מכאן התקינו חכמים שיהיו עושים מושב כבוד למלאך הברית. זהו הווימפל, חיתול בגרמנית, שהוא גם חגורה לספר תורה מהמאה ה-17. חיתול, חגורה לספר תורה, סיפורה של החגורה קשור אף הוא לברית המילה. מחיתול הבד בו היו עוטפים את הילד בברית המילה שלו, נהגו לעשות חגורה שמקיפה את ספר התורה, ואת החגורה היו מביאים בטקס רב רושם ביום בר המצווה של הילד הנימול, וכך הקפיצו אותנו מוצגי המוזיאון 13 שנה לבר המצווה. חגורת ספר התורה היא רק פריט אחד שניתן למצוא במוזיאון מתוך מגוון פריטים המרכיבים את מלבושו של ספר התורה. ואם כבר בלבוש אנחנו עוסקים, סדרת המוצגים הבאה קשורה אף היא בלבוש, ומחברת אותנו לשלב הבא בחייו של האדם, החתונה. סמלות הכלה המוצבות באולם הכניסה למוזיאון מלמדות אותנו על אופנת הקלות שהייתה מקובלת בגרמניה של המאה ה-18 ובמרוקו של המאה ה-19. אבל הסמלה ממרוקו מלמדת אותנו דבר נוסף. ניתן להבחין שהסמלה גדולה מאוד ורחבה מאוד. האם הקלות של אותם הימים היו כל כך גדולות? כנראה שהתשובה היא שלא. אבל בגד החתונה החגיגי הזה אמור ללוות אותן מיום חתונתן לאורך כל השמחות והשבתות בכל ימי חייהן. לכן כדאי שהסמלות יהיו גדולות ורחבות. גם אותו של האדם מלווה בלבוש, תכריכי המת. סיפור מעניין של תכריך אחד כזה ניתן לראות על הקיר בחדר הרב הרצוג. שם מוצגת טליתו של דוד בן דוד. טלית ששרדה עם בעליה את התעמרות הנאצים, את העלייה הלא לגלית לארץ ואת מלחמת השחרור. לסיפורה המופלא ראוי סרט בנפרד, אבל נספר רק שכשדוד בן דוד נפטר לבית עולמו, הטלית הזו הייתה הטלית בה כיסו אותו בדרכו האחרונה. ומוצגי המוזיאון ממשיכים ומלווים אותנו גם לאחר מותו של האדם. בקיר שמולכם ניצב גם ארון קודש שניצל משריפת בתי הכנסת ששרפו הירדנים לאחר שכבשו את ירושלים העתיקה בשנת 1948. לאחר גאולתו נמצאו בצידיו סימני ידיות, ומעריכים שארון הקודש הזה היה נודד בין בתי האבלים שבירושלים על מנת שיוכלו להתפלל בבית האבל. מאות ואלפי מוצגים שמספרים סיפור חיים אחד, סיפור החיים היהודיים.